אהלן, שלום. היום אנחנו בצ'יפפון, מעבדת סלולר. ניתן לכם סיקור קצר על אוזניית בלוטוס עם קפיץ. בעיקרון אוזניית בלוטוס עם קפיץ, היתרון שלה, כשרוב הקרינה של אוזניית בלוטוס לא נמצאת קרוב לאוזן, אלא היא נמצאת במרחק של 30-35 סנטימטר מהאוזן עצמה, זה יותר בריא, יותר בטיחותי, יותר נוח וקל לשימוש. בעיקרון, כמה יתרונות על אוזניית בלוטוס הזאת. ניתן לחבר אליה שתי מכשירים במקביל. ניתן גם כן, בזמן שיחה, אפשר להרגיש פשוט רטט מאוד עוצמתי וחזק, לדעת שיש שיחה. היתרון הכי חזק של האוזנייה הזאת, שאפשר לדבר איתה 8 שעות ברציפות. יש לה זמן המתנה מאוד ארוך של 180 שעות. ניתן לשמוע איתה גם מוזיקה, מוזיקה באיכות מאוד גבוהה. יש לה כפתורי ווליום, שליטה. אתה לא צריך פשוט להגיע למכשיר בשביל לשלוט על הווליום שלו. ניתן לענות ולנתק על ידי הכפתור, שהכפתור הזה גם הוא כיבוי והדלקה. ניתן לנתק את השיחה, להדליק את השיחה ביחד עם זה. הכבל עצמו של האוזניה הוא מאוד חזק, זה לא כבל פשוט, זה כבל עם סגסוגת מאוד חזקה. הקפיץ עצמו מאוד חזק, ממש באופן ישיר הוא חוזר. הערכה עצמה מגיעה עם כבל התנה, אתן לראות, כבל התנה עבה ספגטי, מגיע עם שלושה גומיות להתאים את זה לאוזניים שלנו. מאוד מומלץ, מאוד שווה, שווה את הסכום ושווה את הסיכון, במיוחד לרוכבי אופנועים, לאנשים שתמיד עסוקים עם הידיים ורוצים שליטה מלאה על הטלפון. זה המכשיר הכי אידיאלי. תודה רבה, צ'יפפון, מעבדת סלולר בקריית גת.